בבקשה. הרב יכול לתת אולי הסבר לגבי החבדניקים שמאמינים ברבי מלובביץ' ומלך המשיח, ולתת את דעתו על כך? כבר דיברנו על זה. לצערנו הרב, יש קבוצה שמתעקשת לומר שהוא עדיין חי, וכולנו יודעים שלא. זה שהיה הרצון לומר שהוא משיח, זה לגיטימי. כל אדם שהוא תלמיד חכם גדול והכל ראוי להיות משיח, אפשרי. אבל ברגע שהוא נפטר, מה נעשה? נפטר. היה ראוי נגיד, ולא היה. חזקיה המלך היה צריך להיות משיח. כתוב בגמרא שרצה הקדוש ברוך הוא לעשות את חזקיה המלך משיח, ולעשות את סנחריב גוג ומגוג. אבל לא עלתה בימיו. והיו עוד דורות אחרי זה. וגם הפעם רצו, אבל לא עלה. כשיבוא המשיח, 3 ימים לפני כן, כתוב בתנא דבי אליהו, וכך כתוב בספר מלאכי פרק ג', יבוא אליהו הנביא, ויכריז ויודיע שמשיח בא. הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא, לפני בו יום השם הגדול ונורא, והשיב לב אבות על בנים, ולב בנים על אבותם, בעגלה ובזמן קריב, אמן. כן, עוד שאלה. בבקשה חמוד. אני